להגיד, יצא לך פעם להשיג משהו שנלחמת עליו המון זמן, להגיע לראש הער, לחשוב, הנה עכשיו אני מאושר, וברגע שהגעת לשם, להרגיש בעיקר רעש בראש ובודד. רבי נחמן מספר על אדם אחד שהיה מורם מעם, חכם גאון, כולם כיבדו אותו, כולם הרימו לו עיניים, היה לו כל מה שאדם חולם עליו, כבוד, מעמד, חוכמה נדירה. אבל בפנים בתוך הלב שלו הייתה שמימה, הוא ישב בראש המגדל שלו, הסתכל למטה על האנשים הפשוטים שצוחקים, שותים תה ביחד ומדברים מהלב, והוא קלט שהוא כל כך למעלה, שהוא כבר לא מצליח להרגיש כלום. כי לפעמים כדי למצוא את השמחה אתה צריך להסכים לרדת קצת למטה, לרדת מהמגדלור המתוחכם שבנית לה לעצמך, ללכת בגובה העיניים ולזכור שהלב לא צריך כבוד, הוא פשוט צריך פשטות וחום. והסיפור מראה איך האיש הזה עושה צעד אמיץ, הוא פשוט פושט את בגדי המלכות שלו, עוזב את הניתוחים המסובכים והמחשבות הכבדות, ויורד למטה ללכת בין האנשים, הוא יושב איתם, מקשיב לסיפורים הקטנים שלהם, צוחק מהבדיחות הפשוטות שלהם. ופתאום בפעם הראשונה אחרי שנים הוא מרגיש שהלב שלו מתחיל לנשום, הוא מבין שהמכשול הכי גדול שלו לא היה דרך חוכמה, אלא העובדה שהוא החזיק מעצמו יותר מדי. רבי נחמן מלמד אותנו שכל עוד אתה עסוק בלהיות מישהו חשוב, אתה מפספס את העיקר, פשוט להיות אדם. אנחנו בונים עצמנו מגדלים כאלה כל הזמן, מגדלים של אגו, של ידע, של אני יודע יותר טוב. אנחנו שומרים על מרחק כדי שלא יראו שאנחנו פגיעים, כדי שיחשבו שאנחנו חזקים. אבל המחיר של המגדל הזה הוא לבד, אולי מותר לנו לפעמים לשחרר את הפוזה, להגיד אני לא יודע, אני טועה, או פשוט אני צריך חיבוק. שם למטה בפשטות, שם מתחילה שמחה אמיתית. אז אם אתם מרגישים קצת בודדים שם למעלה היום, תרדו קצת אל השטח, תהיו בפשטות, תראו איך הכל נהיה קל יותר, שיהיה לילה שקט, הם הלא פשטות.